כלי הפאפט וורפ. כלי זה ממש מגניב, הוא מאפשר בעצם לקחת כל דבר ולהתחיל לשחק איתו כאילו זה היה מריונטה. בעצם אנחנו לוקחים שכבה, אנחנו שמים לה סוג של מסמרים כאלה, ואז אנחנו יכולים להזיז את המסמרים האלה ממקום למקום. אז בואו נראה כמה דוגמאות פרקטיות. העיקרון הראשון שחשוב מאוד להבין, הכלי הזה לא עובד על שכבות שהן שכבות רקע, וכדאי מאוד לעבוד על שכבות שהן ללא רקע והן ארוזות בסמארט אובג'קט. חשוב מאוד להתמיד בדבר הזה. יש לי פה את הקוף הזה. דבר ראשון שאני אעשה, אני אבטל את השכבה שהיא לא תהיה יותר background. אני אקח את ה-Magic Wand ואני אבדה ש-Continuous פעיל, ו-Tolerance נעשה לדוגמה 50, ו-Enter. אני אחץ פעם אחת על הרקע על מנת לסמן את כל הרקע, וכעת אני יכול ליצור מסכה. על מנת לחסוך את השלב של ההיפוך מסכה, אם שתחזיק Alt, נעשה קליק על מסכה כדי ליצור מסכה הפוכה, ונארוז את כל הדבר הזה בתוך Smart Object. כעת אני יכול להתחיל לעבוד על זה. ניגש לאדיט, ונבחר פה Puppet Wrap, Warp. ברגע שנחץ עליו נקבל את כל הרשת הזו של הפוליגונים. האינטואיציה הראשונה של אנשים לרוב זה ללחוץ ולהתחיל לעבוד. אני אומר לא, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה לנעוץ כל מיני סיכות במקומות מאוד חשובים בתמונה. בעצם בכל מקום שבו יש מפרק או מקומות שאנחנו רוצים להגן עליהם מפני שיזוזו. אז פשוט לחיצה, אך פעם אחת בודדת עם הלחצן השמאלי בעכבר תיצור נקודה. אני אצור עוד כמה נקודות כאלה, אני לא גורר, אני פשוט עושה קליק בודד במקומות שונים. איך אני יודע איפה לעשות? בגדול אני פשוט מנסה להגן על הדמות מאזורים שאני לא רוצה שיזוזו, ובגדול אני חושב כמו על מפרקים. אחרי שזה מוכן, אפשר להתחיל לעבוד. כעת כשיש לי את כל הנקודות האלה, אני יכול פשוט ללחוץ על כל אחת מהנקודות האלה, פשוט לגרור אותה. אז דוגמה, אני יכול פשוט להזיז לו את היד. אם הרשת הזו של הפוליגונים מפריע לי, אפשר לחבות אותה פה בכפתור של ה-Show Mesh. עכשיו תתעלמו כרגע מהעובדה שיש פה את הקווים הלבנים האלה, הם ייעלמו ברגע שנעשה אישור. אני אעשה פה לדוגמה אישור, תוכלו לראות הם נעלמו. הם קיימים רק כי זאת בצוגה מקדימה זריזה. היתרון בכך שעבדתי על Smart Object זה שה-Puppet Wrap זה שמור בתור אפקט. אז לחיצה כפולה עליו, תפתח את החלון הזה חזרה ותאפשר לי לעבוד. על מנת להעיף נקודה מיותרת שיצרתי, יש שני דרכים לעשות את זה. אחד, זה פשוט לחוץ על מקש ה-Backspace במקלדת. שתיים, זה פשוט להחזיק את מקש ה-Alt, ואז הכלי שלי יתחלף למספריים, ואז אפשר לחוץ על נקודה, וזה בעצם ימחק אותה. דבר נוסף שאפשר לעשות עם מקש ה-Alt, זה אם אני אחזיק Alt, ואני אתקרב לנקודה, שימו לב שעכשיו יש לי פה רדיוס. לא לחוץ על נקודה עצמה, אלא קצת מחוץ לה, וכעת מה שאני יכול לעשות זה לסובב את אותה הנקודה. שאם אני מקם אותה פה, ונגיד אני רוצה שהיד הזו דווקא תבוא מאחורי הדמות. בשביל זה מגיעים שני הכפתורים האלה. אלה שולטים בעצם במיקום של הצורה. אם אני אלחץ פה, אז היד תעבור אחורה. אלחץ כאן, אז היד הזו תעבור קדימה. תנסו לא להשתמש בהם במקומות שזה לא יהיה הגיוני, כי אם אני אלחץ פה על הראש, אז בעצם לא יקרה כלום, כי זה לא יכול לזוז מאחורי שום דבר, זה לא, הזזתי את זה. מה שמגניב שאני יכול עכשיו ממש לגרום לקוף הזה לראות, כאילו רוקד, זז, או כל דבר כזה. אז הכלי הזה די משעשע, והיתרון הכי גדול שלו שהוא Smart Object, אז תמיד ניתן לחזור ולעבוד עליו, או יותר מגניב, אפשר פשוט לקחת ולזרוק אותו לפח, אם רוצים ולחזור לצורה המקורית. הוא לא הרסני, הוא לא פוגע, כל עוד עובדים על Smart Object. השימושים שלו יכולים להיות רבים מאוד. בין אם המודל שלי, שאני עובד עליו, לא יצטלם בזווית שאני רוצה בדיוק, ואני רוצה טיפה לאשר אותו, לבין אם אני רוצה לעשות כל מיני דברים קריאטיביים. אז לדוגמה, כרגע אני רוצה להפריד את הציפור מהרקע, את הטורקי מהרקע. נעשה לחיצה פעם אחת. אני רואה שסימנתי פה קצת יותר מדי מהמקור, אז ניכנס למצב של ה-Quick Mask. ניקח פה מברשת בצבע לבן. נוודא שאני מברשת קשה, 100%. ואני נקה פה קצת. אחרי שסיימתי, אני אחץ שוב פעם על ה-Quick Mask. עכשיו יש לי Selection מושלם. נחזיק Alt וניצור מסכה הפוכה. נארוז את כל הדבר הזה ב-Smart Object. אני אדגים למה חשוב מאוד לזרוק כמה שיותר נקודות. אם אני אזרוק נקודה אחת על הטורקי, כל מה שאני אעשה, אני פשוט אזיז את הטורקי. אם אני אזרוק פה עוד נקודה, כמו לדוגמה בקצה של הזנב שלו, ואחד בקצה הזה של הזנב, ואני אתחיל להזיז אותה, שימו לב שכל הטורקי זז על ציר אחד. אם אני אעשה שלוש נקודות ואני אתחיל להזיז את הזנב, אז שימו לב שמשום מה גם הבטן מתחילה לזוז. עכשיו, אם זה לא משהו שאני הייתי רוצה, אז רצוי מאוד שאני אשאיר פה נקודה, אז כשאני אזיז, שימו לב, הבטן כבר פחות משפעת, אבל הכנפיים מושפעות. אז רצוי שאני אשים גם בכנפיים, בכל מיני מקומות אסטרטגיים, סיכות. על מנת כשאני אזיז את הזנב, אני לא אשפיע על הכנפיים. עכשיו אני יכול להשפיע על כל אחד בנפרד.
מה שעוד מעניין בכלי הזה, אפשר להשתמש בו לכל מיני שימושים. אפשר לגרום לנושא לראות רזה יותר או שמן יותר, די דומה לפילטר של הליקוויפיי, מי שמכיר. ואפשר פשוט להתעלל בנושא גם אם זה הקטע שלכם. בואו נפריד את הבחורה מהרקע. במקרה הזה אני רואה שהבחורה הגיעה פה עם סוג של השתקפות מלמטה. אז איך נתמודד עם זה? אני אקח את הכלי של ה-Magic Wand, אני אחץ פעם אחת על הרקע. כעת אני אעבור זריז לכלי של ה-Quick Selection Tool, ואני פשוט אעבור פה על האזורים האלה. כדי לוודא שהבחירה שלי נכונה, אני אחץ Q כדי לתקן. כשאני רואה שקצת התפספסה לי פה הנעל, אז נחזור חזרה, נתקן את זה. נעשה עוד פעם Q. Q זה בעצם ה-Quick Mask. ואני מעדיף את המקרה הזה, פשוט לעשות תיקון ידני. אוקיי, זה סביר בשביל הדוגמה שאני רוצה להסביר. נעשה למסכה. זה מה שקורה כשלא עושים מסכה הפוכה, בעצם הנושא נעלם והרקע נשאר כי אני בחרתי את הרקע. אז נעשה Ctrl-I על מנת להפוך את זה ונארוז הכל ב-Smart Object. עכשיו, אותו דבר גם לה, רצוי שאני אפזר כמה שיותר נקודות על מנת שיהיה לי כמה שיותר שליטה בדברים. עכשיו, אם אני רוצה לגרום לרגל הזאת לנוע, אז אני לא אשים נקודות גם בנעל. תראו מה יקרה. אם אני אשים נקודות גם בנעל, ואני אתחיל להזיז את הברך, אז רואים, הברך תקועה, אבל הרגל פה לא זזה. ובמקרה הזה אני צריך להעיף אותם, ועכשיו אני יכול להזיז את זה. אבל מה אם נגיד אני רוצה פשוט שהרגל תלך אחורה? אז במקרה הזה יבוא לידי שימוש המכה של ה-Alt. כשתחזיק Alt, תפוס פה את הרדיוס, ואני אסובב את זה. אם אני רואה שעוד חלק מסוים נפגע מהדבר הזה, אז רצוי שלפני שאני אעשה את השינוי, שאני פשוט אוסיף עוד נקודות. אין בעיה שתגזימו בנקודות, כי מה שיפה זה שתמיד אפשר אחר כך להעיף אותם, אבל אם דברים כבר זזו, אז זה קצת בעיה אחר כך לתקן. אז אתם יכולים לפזר, פשוט להתפרע ואחרי זה לתקן. מה שאני אוהב לרוב לעשות, זה לפזר נקודות, לעשות אוקיי, ועכשיו לחזור לפאפט ועד ועכשיו לעבוד עליו, כי אז יש לי היסטוריה, אני יכול לחזור אחורה. כי אם אני יצרתי נקודות, עשיתי שינוי ואז אני מבטל, אז בעצם כל הנקודות שיצרתי נעלמו, אין לי לאן לחזור. סמן את הנקודה הזאת, אני אחזיק Alt, וכעת אני יכול לסובב את הרגל אחורה. בוא נעיף מפה כמה נקודות שאני לא צריך. ואני אגרום לרגל הזאת לראות כאילו היא ממש רצה. סוג של משהו יצא פה. עכשיו, יש לי פה את המבחר הזה של הידיים. אם יש לכם תמונה כזאת ואתם רוצים לעבוד על יד אחת ספציפית, אז כמובן שאני צריך להפריד את אותה יד מהרקע. יש כמה דרכים. קודם כל, אני יכול להפריד את כל הידיים האלה מהרקע עם ה-Magic Wand, או שאם אני יודע שאני צריך רק אחת, אז להפריד רק את אותה אחת. אני אקח את היד הזאת. אז אני אקח את הכלי של הלאסו, אני פשוט אצור פה בחירה. אחרי שהבחירה הזו מוכנה, אני יכול לעשות קופי, ואז אני אצור מסמך חדש. המסמך החדש שאני אצור היא בדיוק ברזולוציה של הדבר שלא עשיתי קופי. זה למה הרזולוציה פה היא די מוזרה. וכתוב פה קליפבורד. זאת אומרת, זה גם עוד רמז שזה הולך להדביק את מה שלפני שנייה עשיתי לו קופי. נעשה קריאייט, ואני אעשה פייסט. זה הרקע שאני צריך להיפטר ממנו. אז כרגע אני אאחד את שתי השכבות האלה יחד כדי שיהיה לי הרבה יותר קל למחוק הכל. אז אני פשוט אסמן את שתיהם ואני אחץ קונטרול E. ניגש ל-Magic Wand, נחץ פעם אחת על הרקע, נעשה מסכה הפוכה, נארוז את זה ב-Smart Object. ובואו נתחיל לעשות דברים מפחידים. אני אסמן לי כמה נקודות עניין על גבי היד הזאת. אפשר להעיף את המש, הוא לא כזה רלוונטי כרגע, ונעשה OK כדי לשמור אותם. אני אעשה דאבל-קליק כדי לחזור לאזור הזה. עכשיו נתחיל להתעלל קצת ביד הזאת. את הנקודה הזאת האמת אני לא רוצה. נסובב את הבוין, את זה נזיז ככה, את זה נסמן ונסובב לפה. אז אתם מבינים, אתם יכולים לעשות כל מיני דברים מזעזעים או מעניינים, תלוי בכם. בטוח הפחדתי כמה אנשים בסרטון הזה. בואו נראה כמה דוגמאות פרקטיות. לדוגמה, אני רוצה שהחתול יסתכל למעלה במקום שהוא יסתכל הצידה. לפעמים אין לי הרבה אפשרויות, אין לי הרבה תמונות של אותו החתול, ואני ממש חייב שהוא יסתכל למעלה, נגיד כי הוא חלק מתוך באנר או פלייר או כל דבר כזה. אני לא רוצה להיפטר מהצללה היפה שיש פה, אז מה שאני אעשה, אני אשכפל את השכבה,
ונעשה דבר כזה. השכבה הזאת, אני אקרא לה חתול מקורי, אני אשכפל אותה, על השכבה הזאת אני אקרא ראש מסובב. לשכבה התחתונה ביותר, אני אמלא אותה בלבן, אז פשוט אני אעשה Control Backspace, כדי למלא אותה בלבן. ונעבוד על חתול שהוא ראש מסובב. אני אקח את הכלי של ה-Magic Wand, אני אסמן את כל הרקע, נוודא שאני לא פוגע לו בשפם, נעשה לזה מסכה, נהפוך אותה אם צריך, Ctrl-I, ונארוז את כל הדבר הזה ב-Smart Object. כעת אני אגש ל-Puppet Wrap, אני אפזר נקודות בכמה מקומות אסטרטגיים, כל המקומות שאני לא רוצה שייפגעו, ואז אני אעשה נקודה אחת פה על הראש שלו. אני אחזיק Alt, ואני פשוט אסובב את הראש. עכשיו, אם אני אעשה מוגזם מדי, זה יראה מוגזם, אבל תראו, אם אני אתחיל לקחת אותו אחורה, ואני אתחיל לבצע עוד כמה התאמות, אז אפשר לגרום לזה לראות טוב יותר. בגלל זה עניין של טעם, צריך לעשות את זה בטעם טוב, לא להגזים, כי אחרת דברים יראו כאילו הם נפגעו. אז זה יותר עניין של ניסוי ותהייה, אין פה איזושהי תרועה מדויקת שתעשו כך או ככה, הדברים יצאו טוב יותר. נעשה אוקיי, אם אני אעיף את הרקע, אז צריכים לראות שעכשיו החתול מסובב. אז מתחת יש לי את התמונה של החתול עם הרקע והצללה היפה שיש לו, אבל הראש שלו מסתכל לכיוון השני. אז הנה מה נעשה, שני החתולים כרגע פעילים. אני אצור פה מסכה לחתול המקורי, ניקח מברשת קשה, נגדיל אותה קצת, ואני פשוט אעבור למברשת בצבע שחור, ואני מחק את האזור הזה איפה שיש את הראש המקורי שלו. על הרגע בגוף, מעניין אותי רק הקטע הזה, כי חשובה לי הצללה. עכשיו, למה כל כך התעקשתי על הצללה הזו? תראו מה נעשה עכשיו, אני אביא את התמונה הזו של החדר. אני מקם את התמונה הזו של החדר בדיוק מתחת לתמונה עם הצללה. נגדיל את זה שזה יישב לי על כל הסצנה כרגע, שיהיה לי יותר נוח לעבוד עם זה. אוקיי, עכשיו אני אחזיר חזרה את הראש המסובב. אז אתם יכולים לראות כרגע הוא נראה די מודבק. כן, צריך לעבוד על זה פה עוד קצת, אבל תראו מה יפה. ברגע שאני אחזיר פה את התמונה של החתול המקורי, יש לו את ההצללה היפה הזאת שלו. אם את השכבה הזאת אני אשים אותה על מצב של מולטיפליי, אז כל ההצללה שלה בעצם תתמזג עם מה שקורה פה בסצנה. אז תראו שילוב של שני הדברים. אני אצור פה מסכה על ראש מסובב, ועכשיו כל מה שאני צריך לעשות זה להעיף בעצם את החלקים של השכבה הזאת שאני לא בצריך, כי אני נגעתי רק בראש. אז בואו ניקח מברשת, ניקח פעם מברשת רכה, ופשוט אעלים את כל האזור הזה. כל מה שפה אני לא נגעתי בו בעצם. אני אדליק עכשיו את השכבה של החתול המקורי שהוא במולטיפליי, תוכלו לראות שזה מתחיל להתמזג. עכשיו אני רק אתקן איפה שאני צריך, כי החתול שלי לא אמור להיות שקוף, אני רק רציתי שההצללה תהיה שקופה. אז נחזור לפה, ניקח מברשת לבנה ואני אשלים את האזורים שאני לא רוצה שהם יהיו שקופים. מה בעצם קורה? אני מחזיר חזרה את החתול. אני עשיתי הכל מאוד מאוד קיצוני, רק כדי פשוט להעביר את העיקרון של איך זה עובד. אם קניתם תמונה, הבאתם תמונה שכבר יש לה הצללה יפה, הצללה איכותית, אין ממש סיבה להרוג אותה. עדיף לשמור עליה. החתול הזה דורש עוד קצת עבודה, אבל לפחות כפתרון בסיסי, זה נראה ממש לא רע. נגיד אם אני בכל זאת רוצה ללטש את הפרווה שלו, יאללה, בונוס, אז אפשר לעשות דאבל קליק פה על ה-Smart Object, ניכנס לתוך החתול, נחץ פה על המסכה, ניכנס ל-Select and Mask, נעשה View של On Black 100%, אני אבחר את המברשת של ה-Refine Edge, מברשת קטנה, ואני אתחיל לעבור בזהירות על הפרווה שלו. חשוב מאוד לא לנסות לעבור על זה בפעם אחת, אלא בלחיצות קצרות, מדי פעם, כדי שלפוטושופ יוכל לקחת את הזמן שלו, כדי לעשות את הליטושים והחישובים שהוא צריך לעשות. עכשיו, המחשב שלי הוא בלי כרטיס מסך כרגע, אז זה למה יש פה כל מיני קפיצות מדי פעם, כי קצת קשה לו לעבוד בלי זה. עכשיו, אני יודע שקצת פישלתי שם באצבעות שלו, אבל זה לא היה נורא. אוקיי, ואפשר גם קצת בפנים, לא, אני אשאיר את זה ככה. אז אוקיי. כעת כל מה שאני צריך לעשות זה לסגור את החלון ולעשות yes, להשמירה. וזה הולך להתעדכן פה בקומפוזיציה, אז כל הקו המגיל שהיה פה לפני רגע נעלם. אז רק כדי לחזור על העיקרון, יש לי פה גם תמונה של כלבלב, נעשה לו את אותו הדבר. אני לא טורח לשמור את ההצללה, כי אני רק רוצה שנדבר על העיקרון של הסיבוב. אז אני מסמן את הנקודה האחת שאני רוצה לסובב, אני ארזיק Alt, אני אתרחק מהמרכז שלה, ואני יכול פשוט ללחוץ ולגרור. וכמובן צריך להזיז גם בהתאם.
אז ככה אפשר לתקן הרבה מאוד דברים, גם אם התמונה לא ישבה באופן מושלם בצורתה המקורית. עוד שימוש מגניב בכלי הזה, אפשר לעשות מניפולציה בערך לכל דבר. אני אפריד את הברוקולי הזה מהרקע, עכשיו אני רוצה גם לוודא שאני לא אפספס את האזורים הקטנים בפנים, אז אני אכבה את continuous, נעלה לזה קצת הרגישות, נגיד ל-50, נעשה קליק, ונעשה alt קליק על המסכה כדי ליצור מסכה הפוכה. נערוז את זה ב-smart object, ונקטין את זה קצת. אוקיי, אני אצור מסמך חדש, נגיד בגודל 1920 על 1080, וניקח את הברוקולי לפה. ניקח את הכלי של הטקסט, נעשה קליק, ואני אקליד ברוקולי. דאגתי להקליד את זה מראש כדי לחסוך בזמן. אוקיי, בוא נבחר איזשהו פונט שמנמן כמו Arial Black. אני מקים את הברוקולי בדיוק מעל ה-R. אני רוצה שהברוקולי הזה, הצמח, יהיה בדיוק בצורה של ה-R. הנה החלטה אומנותית שכזאת. אז בוא נראה איך עושים את זה. דבר ראשון שאני אעשה, אני אוריד את השקיפות של השכבה ל-50% על מנת שיהיה לי יותר נוח לעבוד. אני אכנס ל-Edit ול-Puppet Wrap. אני אתחיל ליצור נקודות בהדרגה כל פעם, אחת מכל צד, כדי שאני אוכל לשלוט בזה בצורה נוחה. עכשיו אני אתפוס נקודה אחת גדולה ואני אסובב את זה לפה. עכשיו מה שבעצם כעת אני הולך לעשות זה סוג של פיסול. אני בעצם יוצר נקודות ואני מפסל. עכשיו, אם אנחנו רוצים לשמור את ההתקדמות של העבודה שביצענו, אפשר בכל שלב פשוט לעשות Enter, לחוץ פה על ה-V, ועכשיו לעשות שמירה למסמך אם צריך, ולחזור חזרה אחר כך. בצורה כזאת אפשר לשמור את ההתקדמות בחלקים, אם רוצים. עכשיו, נכון, אפשר להשתמש במסכה, על מנת ללטש דברים, כל דבר שלא יושב לנו טוב, אני אנסה להשתמש כמה שיותר אפשר, כמה שאפשר, בברוקולי עצמו, ולהימנע משימוש עם מסכה. אוקיי. בואו נחזיר לו את הצבע המלא שלו. קצת מעוות, אבל עם עוד קצת עבודה אפשר להגיע לתוצאות טובות יותר בגדול, ככל ש... אם אני אדליק פה את השור מש, אפשר לראות פה לפי המשים, אז הראינו שהמשולשים לא יהיו יותר מדי מתוחים. אז אם אני אצליח לפזר את המשולשים בצורה יותר טובה, אז אתחיל לראות יותר משכנע. אוקיי, וכדי להעיף את ה-R הזאת, זה מה שאפשר לעשות, או שפשוט עשו רווח, או שאפשר לסמן את ה-R ופשוט לתת לצבע. במקרה הזה מסמך על רקע לבן, אפשר לתת ל-R צבע לבן, ואז להחזיר חזרה את הברוקולי שלנו. אז בעצם אתם יכולים ליצור טיפוגרפיה מכל צורה, מאנשים, פירות, ירקות וכו'. אז אם הצלחתם לשרוד עד כה, יאללה, אני אוסיף לכם בונוס, איך אפשר לעשות גיף ממש נחמד, של דג שמדבר וזז. אז קודם כל נפריד את הדג הזה מהרקע, אני אבדה ש-continuous פעיל, נבחר את הרקע, בוא נוריד לזה קצת הרגישות, נוריד לזה עוד קצת, אוקיי, זה סביר. ניצור מסכה ונערוז את זה ב-smart object. נקטין אותו קצת שיותר נוח לעבוד עליו. ניגש ל-edit, puppet wrap. קודם כל אמרתי שאנחנו נעשה עם זה סוג של אנימציה, אז הנה איך זה הולך לעבוד. איך למספר את כל אחד מהפריימים שלי? אז זה יהיה הפריים הראשון, הדג נראה בדיוק ככה, שום דבר לא השתנה בו. נעשה שכבה חדשה, ולשכבה הזאת אני הולך לקרוא 2. עכשיו אני ניגש פה ל-puppet wrap. ניצור כמה נקודות עוגן, ואני אתחיל להזיז דברים לאט לאט. אז נגיד, אני אזיז טיפה את הזנב למעלה, וטיפה נפתח לו את הפה. אני אשכפל את השכבה הזאת, נקרא לה 3. ניכנס גם פה עוד פעם ל-puppet wrap. ובוא נפתח לו את הפה אפילו עוד יותר. אולי אפילו נגדיל לו קצת העין. נפתח אותה. ונעלה את הזנב הזה אפילו לכאן. אז עכשיו יש לי 3 פריימים. איך אני גורם לפריימים האלה לרוץ בלופ? אז קודם כל אני רוצה שנקטין את הקנבס, כי הקנבס די גדול.
אז בואו נדליק את כל השלושה, נלך ל-Image, Trim, ונעשה OK. זה יקצץ את הקנבס לגודל שאנחנו צריכים. עכשיו, אם אני רוצה לעשות GIF, והתמונה שלי כרגע היא בגודל, בואו נעשה 100%, ענק, אז זה די מיותר, אז בואו ניגש ל-Image, Image Size, ונשנה את הרזולוסיה, נגיד ל-6 פיקסל על 249. זה OK, וזה גודל סביר, עכשיו ל-GIF. ניגש ל-Window, ו-Timeline. ייפתח התפריט הזה. לבחור פה, בחץ הקטן, את ה-Create Frame Animation. זה חשוב מאוד שזה יהיה סוג של האנימציה. אני אחרץ פה על Create Frame Animation. שימו לב, כל השכבות פעילות. אני אשכפל את הדבר הזה 3 פעמים. בפריים הראשון, אני אכבה את כל השכבות למעט מספר 1. ניגש לשני, אני אדליק את 2 ואני אכבה את 1. ניגש לפריים השלישי, אני אדליק את 3 ואני אכבה את 1. עכשיו יש לי 3 פריימים. אני אחזיק שיפט, אני אסמן את כל השלושה, אני אחץ על החץ הקטן פה, ואני אבחר פה נגיד זמן 0.5 שניות. נעשה פה, ב-once, כפי שכתוב, אני אבחר forever, זה בעצם הלופ שלי, הלולה. אסמן את הפריים הראשון, אני אחץ פה play, ואני אוכל לקבל את הסוגה מקדימה, איך זה נראה. עכשיו, אם זה איטי מדי, אני יכול פשוט לסמן ולבחור פה זמן אחר. או שאני יכול ללחוץ פה על order, ולדוגמה להקיש איזה זמן שאני רוצה, נגיד 0.3 שניות. זה אוקיי, והנה הדק שלי. שר. איך אני שומר אותו עכשיו לשימוש לאינטרנט? איך לפייל, export, save for web legacy. ייפתח החלון הזה. פה בפורמטים, אני פשוט נבחר פה GIF, במקום JPEG או כל דבר אחר. ניגש פה למטה ללופינג, אני אבדע שזה יושב על forever, ופה אני יכול לתת תצוגה מקדימה. נחץ play, ונראה איך זה נראה. אחלה. אני אעשה save. אני אשמור את זה אצלי. על השולחן עבודה לדוגמה. בואו נפתח את הדף דפן. אני אעשה Ctrl O כדי לעשות פייל אופן, ואני אבחר את הקובץ. וכך הוא יראה. עכשיו הוא רץ בלופ. עכשיו אם בא לכם לשתף אותו עם החברים, את הלופ המגוחך הזה שיצרתם, אז אתם יכולים לגשת פשוט לגוגל ותכתוב GIF Uploader. יש בשפע אתרים GIFי, זה אחד האתרים האוהבים עליי. שיכולים פשוט לעלות לפה איזה גיף שאתם יצרתם, חוץ פשוט הבראוז, לבחור את הגיף, לעשות אפלוד, אתם מחכים כמה שניות, זה יהיה יחסית יהיה זריז, כמובן זה תלוי במהירות האינטרנט שלכם ומשקל הקובץ, ואחרי שהקובץ פה מוכן, כדי לשתף אותו עם החברים, יש לכם פה אפשרות לעשות קופי לינק, ויש לכם פה את הקיצורי דרך. אז זו דוגמה, אפשר לסמן פה את הגיף לינק הזה, נעשה לו נגיד קופי, אני אדביק אותו פה, וזה מה שהם יקבלו. אז כל הכבוד חברים ששרדתי מעט כאן, אני מקווה שתעשו את המיטב מהכלי המגניב הזה, בהצלחה לכולם. יאללה, החלטתי להיות נחמד, נוסיף לכם עוד בונוס. יש לי פה את החבל הזה, אני רוצה להפוך את החבל הזה להיות אות, אז קודם כל אנחנו נפריד אותו מהרקע. נעלה קצת את הרגישות שאני אוכל לבחור את כל הסיבים. Okay, אני לא צריך את כל הקטע הזה של הקשר, אני רוצה רק את החבל. זה מעולה לי. את הדבר הזה אני ארוז בסמארט אובג'קט. יפה. עכשיו, אם הסמארט אובג'קט שלכם נראה ככה, הוא ענק, בעצם כשאני עושה טרנספורם קונטרול T, אז התיבה ענקית, תעשו את הדבר הבא, דאבל קליק, אתם נכנסים בעצם לתוך השכבה הזאת, תקשו פה ל-Image, Trim, OK, ואם צריך אפילו תעשו קצת קרופ ידני עם כלי הקרופ. נעשה טרים עוד פעם, אחלה. תסגרו את זה, תעשו קיין, וזה יתתקן פה. עכשיו אם אני אעשה קונטרול T, תראו שזה צפוף בדיוק על החבל עצמו. עכשיו הדבר שאני רוצה לעשות, זה את הצורה End. עכשיו זה נהיה ממש קשה, אבל זה יצא סופר מגניב, בגלל שכל האנד הזה הולך להיות מורכב מהחבל הזה. בואו נקטין את שניהם. ממליץ לעבוד ביחידות מידה קטנות ולהגדיל אחר כך, זה פשוט יוצא יותר קל. עכשיו, אני רוצה שהחבל הזה יהיה בדיוק בעובי של האות, אז אני אגדיל אותו עד שזה יישב לי כמו שצריך. אוקיי. זה יישב לי טוב. ניגש ל-Edit, Puppet Wrap, ונתחיל לעבוד.
עכשיו, הרעיון פה של החבר זה שאנחנו נוסיף את הסיכות as we go, זאת אומרת ככל שאני אתקדם. אני אצור פה סיכת בסיס, אני אצור פה עוד סיכה, וכאן עוד אחת. את הסיכה הזאת אני מקים בערך כאן, בוא נתקרב קצת שיותר נוח לראות. כעת אני אחזיק alt ואני אתחיל לסובב את החבל. לא להגזים, לא לנסות לעשות סיבוב ממש חזק כי זה לא יראה טוב. ומה שאני עושה, אני בעצם הולך לבנות את זה בהדרגה. אז כל פעם שצריך, פשוט ניצור סיבוב ככה בהדרגה. ונתחיל לסובב את הדברים. זה לא, זה בסדר גם מדי פעם להוסיף סיכות ואחרי זה להעלים את הסיכות. אז לדוגמה אני יכול להוסיף פה סיכה, אחרי זה להעלים את זאתי, ואז לעשות התאמות. זה בסדר, אפשר כל הזמן לעשות את הדברים האלה, להפך זה יוצא אפילו יותר טוב ככה. אם דברים משתגעים, כמו שקרה לי עכשיו, זה פשוט כי חסרות סיכות וצריך ליצור אותן. ברגע שיוצרים, חשוב מאוד שהדברים יהיו צפופים, שיהיה כמה שיותר פוליגונים קרובים אחד לשני, אחרת הצורה מתחילה קצת להישבר, וזה לא טוב. בוא נחבר רגע את המש, פה יש לנו את הצוגה המקדימה, ברגע שאני אעשה אישור, פוטושופ יעשה רנדר ועכשיו זה נראה יותר טוב. בוא נחזור פנימה. עכשיו, אם אני רוצה שהחבל פה יראה יותר צפוף, אז מה שאני צריך לעשות, אני צריך לחזור אחורה. בעצם למחוק פה כמה שיותר נקודות עוגן. אוקיי, ולהתחיל לעשות פשוט שהנקודות יהיו יותר צפופות אחת לשנייה. קצת יותר צפוף. כן, דברים פה קצת נמרחו, אבל זה דורש עוד קצת עבודה פשוט. עכשיו, אם אני רוצה שהחלק הזה, לדוגמה, יבוא מתחת לסרוך, אז זה ממש רגע טוב להדגים את הכלים האלה. אני יוצר נקודה, ואז פשוט לוחץ פה למטה. עושה אוקיי, וכעת רואים שהסרוך מגיע מלמטה. אוקיי. בוא נסמן את הכל, ונגדיל את זה, כדי שנוכל לראות את זה ברזולוציה יותר טובה. מה שיפה כי הכל סמארט אובג'קט, הטקסט הוא מן הסתם טקסט, אז אפשר תמיד להגדיל אותו, אבל החבל הוא סמארט אובג'קט, אז הוא לא ייפגע בשלבים האלה. אפשר להעיף לזה את הרקע. בוא נוסיף שכבה עם רקע לבן כדי שנוכל לראות מה יצא פה. אם אני רוצה להוסיף הצללות, כרגע הכל בשכבה אחת, אז צריך לעבוד בצורה ידנית. אז בוא ניתן טיפ. בוא ניסוח שכבה חדשה, נקרא לזה הצללות. אני אעשה לחצן ימני ואני אלחץ על Create Clipping Mask. זה בעצם יקביל את הקיום של השכבה הזאת לשכבה של מתחתיה. אז כל מה שמתרחש פה יהיה חייב לחיות בשכבה מתחת. אז אם אני אקח מברשת שחורה ואני אעשה קו, שימו לב, הקו יכול להתקיים רק בתוך החבל. בלי הקליפינג מאסק הוא מתקיים בכל מקום. אז זה מה שהקליפינג מאסק עושה. בואו נתקרב. אני אקח מברשת שתהיה נגיד 50%. אני אוריד את הפלאו ל-10 ונתחיל להרכיב פה משהו בזהירות, נוריד עוד קצת השקיפות. עכשיו אני ממליץ שכל אזור יקבל שכבת הצללות בפני עצמה כדי שאפשר יהיה לשלוט בזה. אז אם לדוגמה האזור הזה יצא לי סבבה אבל קצת יותר מדי חזק, אני יכול פשוט להוריד לזה את האופסיטי. ואם בא לי שהאזור הזה יראה טיפה שרוף כי אלו הצל הוא חמים, אז תשכפלו את הצל ותפעילו אותו במצב של אוברלי. וזה בעצם יוסיף את הטיפה החמימות הזאת. בוא נעלה לזה חזרה את האופסיטי. אז שילוב בערך של שניהם יכול לעשות הצללות מאוד מעניינות. די משכנע. אז בוא נגיד זה יהיה צל אחד, בוא נעשה צל חדש. דרך מהירה לעשות קליפי מסק זה להחזיק alt ולרחף בין שני השכבות וקליק, וכעת יש קליפי מסק חדש.
שכפל את זה, עושים את זה במצב של אוברלי, וככה לעבור על זה לאט לאט גם באזורים האלה, וככה אתם תוכלו ליצור טקסט שבעצם יהיה מורכב מאיזה צורה שאתם רוצים. במקרה הזה אני עשיתי חבל, זה די מגניב. בהצלחה.